ואני באמת אגיד שתי מילים ככה לסיום, איזשהו אינסייט על הכתיבה המאוד מאוד יפה של מתי ועל האם ועל האב. והוזכר כאן הספר, באמת עכשיו יצא לאור, אנה מן אל-מגרב, קריאות בשירת ארז ביטון, ומתי כתב בו פרק מקסים על ארז ביטון, ואתם יודעים שהרבה פעמים יוצרים את האמיתות העמוקות על מה שמתאים אותם בכתיבה והמנוע הליבידינלי החזק שפועם שם, הם מנסחים דווקא כשהם כותבים על יוצר אחר. והרבה מהדברים שמתי כתב כאן על ארז ביטון, כבר בראייה מאוד יפה וחודרנית, תראו כמה שהם מתאימים גם לכתיבה שלו עצמו. ואני גם מאוד התחברתי לדברים שאמרה פרופסור חביבה פדאיה, דיברה על הנוכחות של האב, שהיא כל כך דומיננטית בספר הזה. וכל הקטעים שעוסקים באב הם קטעים מרגשים ונוגעים בצורה בלתי רגילה. הספר מוקדש לאם בהקדשה מקסימה, לאמי שבלעדיה אף מילה לא יכולה הייתה להיכתב. אז זו האם שבעצם מעניקה פה את, את המילים, את הכתיבה. אבל בעיניי מי שמעניק את המה ולא את האיך זה האב, ואני אקריא משהו באמת ממה שמתי כתב על ארז ביטון, ונעשה טיפה השוואה ככה בשתי שורות, ואתם תראו את, את הקשר בעיניי כל כך הדוק. קודם כל, מתי קורא לטקסט שלו על ארז ביטון מדרש בשעה של שקיעה. תראו כמה זה דומה למקלחת של חושך. גם מבחינה מצלולית, כן, והשקילות הסימבולית שיש כאן בין המקלחת שככה מכסה אותנו, ואנחנו טבולים בה ושוקעים בה, וזה מציף אותנו, והספר הזה הוא באמת מציף. ובין המדרש, שהוא גם, אנחנו שוקעים בו, והוא קורא אותנו, ואנחנו קוראים אותו בפיתול אינסופי, והשקיעה והחושך הם כמובן קשורים. והשיר שהוא בוחר לנתח של ארז ביטון הוא שיר שעוסק באב, כמובן לא במקרה. רגע, אני גם אקריא את השיר ואתם תראו את ההדהוד שלו וגם כמה משפטים שהוא כותב על ארז ביטון, ולאור כל מה שנאמר כאן על הספר אתם גם תוכלו לעשות את ההקשרים הללו לבד בין הפואטיקה של, והפרוזה של מתי לזו של ארז ביטון. ארז ביטון, בשעה של שקיעה. בשעה של שקיעה בארץ ישראל, אבי היה חושף את זרועו ואומר, מן המרפק ולמעלה, כל הבהיר והמנוקה, ומן המרפק ולמטה ועד לשורש האצבעות, כל המוחה והצרוב והלקוי והנפקע, ואני אומר לו, לבך אולי בשמיים, אבל פניך בקרקע, ואתה אבא, אתה אבא מקועקע. ואני חושבת שלא סתם מתי מצא את נימי הנימים של התחברות לשיר הזה, והמוטו למאמר הזה על ארז ביטון הוא לא להיות בעל בית, להיות ללא מרחב פנימי, פירושו לא להיות מסוגל לקיים קשר אמיתי עם הזולת, להיות זר לעצמך ולזולת. והמקום הזה של הזרות, ולכתוב מתוך זרות ומתוך גלות, אני חושבת שזה מקום שהונחח בצורה מאוד מאוד חזקה על ידי כל הדברים ה... כן, שהם טבולים כמובן גם בהומור רב, שהציג לנו ערן. זה היה רציני מאוד. זה היה רציני, נכון? זה היה רציני מאוד. המקום הזה של זהות שהיא בעצם כאן ולא כאן, ומתוכה אנחנו כותבים. אז אם אמרנו שהאם שלה מוקדש הספר נתנה את, את המילה, שפת האם, אז שפת האב ולשון האב היא לשון המה והאיך והמודוס אופרנדי של הספר, ואני חושבת ששני הקצוות הללו שנמצאים בתוך הספר מרגשים בצורה בלתי רגילה. ברכות, תודה רבה.